שלום דוקטור מוטי שפר. שלום רב, דוקטור אורי מילשטיין. אנחנו היום שיחה חמישית ואחרונה לפי שעה, אולי בעתיד נשוחח עוד. דיברנו הרבה על כל נושא, גם הקריירה שלך, גם עבודתך בתחום של רפאל ומקומות אחרים, היו לזה הרבה תגובות. ומה שאנחנו היום נעשה, מה שסיכמנו בינינו, שאתה תסכם למעשה את כל מה שדיברנו עד עכשיו, אבל בתחום של טילים נגד טילים, ואחר כך אתה תגיד מה צריך לעשות כדי להגן על מדינת ישראל מפני טילים שמאיימים על קיומה. אז בבקשה. אוקיי, בואו נעבור על מה שדיברנו לגבי כיפת ברזל. אז הבעיה העיקרית של כיפת ברזל ושל כל הטילים הישראלים וגם כל הטילים הזירתיים בעולם היא שאין לכיפה תקשורת עם העולם החיצוני. אין לה תקשורת עם הקרקע, אין לה תקשורת עם העולם החיצוני. את זה אני גיליתי כבר בבדיקה הראשונה שעשיתי לכיפה אחרי עמוד ענן. זה קשר ראשון. בלי קשר עם הקרקע, אין לה קשר עם המקם הקרקעי, היא לא יכולה לקבל הצבעה על כיוון המטרה, ולכן היא צריכה לחפש אותה בעצמה, וטיל אלקטרו-אופטי, אדמתי, שממריא אנכית כמעט, או אנכית לגמרי, לא מסוגל למצוא את המטרה, בכוחות עצמו בתקציב הזמנים שיש לו. הכשל השני שנכנס לכיפה בעקבות הכשל הראשון, אחרי שהתברר להם שהכיפה לא עובדת, הם ב-2017 גם סילקו מהכיפה את ראש הביות שהיה לה, והיום היא טסה בלי ראש ביות. זה אני הוכחתי בראיות חותכות, גם בשיחות שלנו וגם בעיקר כדאי לאנשים לעלות על הקיר שלי בפייסבוק, מוטי שפר, עם פרופיל, עם תינוק בן שנה שנתיים, שכז קראו לו מרדכי שפרונג, והיום זה אני, מוטי שפר. כל ההוכחות, כל הראיות החותכות לדברים שאני אומר נמצאים שם. ושוב אני רוצה להדגיש שבכל מה שאני אומר ואמרתי ואני אגיד, אין שום הפרה של כללי סודיות, כל הדברים האלה הם נחלת הכלל כבר מזה שנים, ברובם נכתבו באינטרנט, ברשת ובחלקם גם בעיתונות. אז זה היעדר ראש ביות, בלי ראש ביות היא לא יכול להראות כלום, הוא פשוט עולה למעלה ועושה הצגת תכלית, מותיר שובר לבן אחריו ביום ועושה פרוף יפה בלילה, כדי שדובר צהל יוכל להגיד שזה עובד וזה הכל. הדבר השלישי, ב-2017 בניסוי הכיפה במרכאות המשופרת, הם גם סילקו מהכיפה המקורית של עמוד ענן, סילקו את המנוע הרקטי הגדול של 26 שניות, שמו במקומו מנוע רקטי קטנטן של 4 שניות, שבסך הכל מעלה את הכיפה לגובה של 200-300 מטר, כדי שתעשה הצגת תכלית לכל עם ישראל, והיא משמידה שם את עצמה. כל הטילים החמאסיים שמשוגרים מעזה עוברים מעל הראש לכיפות האלה בגובה של 3-4 קילומטר, זה אפשר לראות מהתמונות ומהסרטים, כך שבסך הכל זאת הצגת תכלית אחת גדולה, ואין שם שום, לא יכול להיות שם שום נראות. שרביט קסמים. רגע, שאלה. היו הרבה תגובות. שנייה, אורי. בוא נדחה את כל השאלות לסוף, בסדר? אוקיי, בסדר. אנחנו אז נגיע למצב שנצטרך לעשות עוד הרבה פגישות. טוב, בסדר. עכשיו, שרביט קסמים. אותו דבר כמו כיפת ברזל, אין לה שרביט תקשורת עם העולם החיצוני, וכולל מקם הצבעה כלשהו. זאת אומרת, השרביט הזה עולה, יוצא בעלייה ב-90 מעלות כלפי מעלה. יש לו את כל העולם שראש הביות צריך לחפש בו, הוא לא מסוגל בכוחות עצמו, בלי הצבעה, למצוא את המטרה, בגלל שכל מערכת הצירים שלו היא מסובבת ב-90 מעלות, כך שאפילו לא מוגדר אצלו ימין, שמאל ומעלה, מטה, ואין שום סיכוי שימצא את המטרה. כשל שני, צירוף של מהירות נמוכה, בגלל שזה טיל אוויר-אוויר ביסודו, ששמו לו בוסטר, אבל לא מספיק גדול, אז המהירות שלו היא נמוכה, ומקדם העילוי שלו הוא נמוך, אין לו עילוי, זה רואים מה... משטחי העילוי הקטנטנים שלו, שהעילוי שלו הוא נמוך. בסך הכל הוא לא מסוגל לתמרן מספיק כדי ליירט מטרות, גם אם הוא היה רואה אותם. ולכן גובה הפעולה שלו בסך הכל הוא פחות מ-10 קילומטר, בעוד שהוא מוצהר לעבוד עד 40 קילומטר, כמו ה-H2. הדבר השלישי זה שהוא איננו במרכאות כל מזג אוויר.
מה שנקרא all weather באנגלית, זה טילים שיש להם ראש ביות מקאמי. ראש ביות מקאמי הוא לא נחסם כל כך על ידי עננים, עננים מפריעים גם לא, אבל הוא לא נחסם כל כך כמו ראש אינפרה אדום. עכשיו, בחוזה שבין רפאל ורטיון, בחוזה קלע דוד, נאמר שלטיל הזה יהיו שני ראשי ביות, אלקטרומגנטי ואלקטרואופטי הדמעתי. אלקטרואופטי הדמעתי מפתרון 5, והאלקטרומגנטי, המקאמי, זה ראש ביות של, נקרא אמרם, של רטיון, שהיו צריכים שניהם לעבוד על הטיל. טוב, זה מה שהיה כתוב שם במפרט, פשוט בלתי אפשרי לבצע. לא ניתן לשים על טיל שני ראשי ביות, ולכן אף פעם לא שמו עליו את הראש ביות של רייטיון. ב-2015, כשרמתי, יאיר רמתי, הכריז על סיום פיתוח השרביט, הקלע דוד, רייטיון חטפו את שוק חייהם, שהם ראו שהוא בלי ראש ביות אלקטרומגנטי, והיה סכסוך גדול בין רייטיון לישראל על רקע זה, ורייטיון לא מאשרת לישראל למכור את השרביט סמים הזה בחוץ לארץ, בכוחות עצמה. דבר נוסף זה היעדר ראש קרבי כפילוסופיה, כמדיניות, הם ביטלו שם את הראש הקרבי, כי הם טוענים שהטיל הזה פוגע פגיעות ישירות גוף בגוף. אבל כתוצאה מכך שאין לו ראש קרבי, אז הוא גם לא יכול להשמיד את עצמו, ובגלל זה שני הטילים היחידים ששוגרו מבצעית עד היום, השרביטים שוגרו ב-2018 על טילי טוצ'קה רוסיים ברמת הגולן, לא רק שהם פספסו כי הם לא מסוגלים לירד, הם לא השמידו את עצמם, ואחד מהם הגיע שלם כמעט לגמרי לידיים רוסיות, שזה לא דבר הכי נעים, כי ישראל הכניסה לשם טכנולוגיות די מתקדמות, שלרוסים כנראה עדיין אין. ח2, שוב פעם, היעדר תקשורת עם העולם החיצוני, כולל מקם הצבעה. עכשיו, התקלה, הקשל הכי גדול של ח2 הוא שראש הביות הוא ראש ביות הדמעתי, אבל הוא ראש ביות שדוב רביב קנה בזמנו מלוקהיד. זה ראש ביות שלוקהיד אף פעם לא השתמשו בו, היה איזה ראש ביות ניסיוני כזה, שבו הם ניסו לעשות מהפכה ולשים את גלאי החום דפונים בקשיחות לגוף הטיל, לגוף רכב הירק. דבר שלא עושים בשום טיל יירוט. כל טיל יירוט הוא מה שנקרא מגומבל. ראש הביות שלו, הפלטפורמה, גלאי החום, הם עובדים על מערכת צירים אינרציאלית. שקשורה לקו הראייה, מערכת צירים של כדור הארץ, הטיל יכול להסתובב, הגוף שלו יכול להסתובב כמה שהוא רוצה, התנועות האלה לא מגיעות לראש הביות. בחץ, הגלאים דפונים על גוף הטיל, כל תנועת סיבוב של גוף הטיל, מסובבת גם את הגלאים, בצורה כזאת היא בלתי אפשרי למעשה לשערך את מהירות הסיבוב האינרציאלית של קו הראייה, כי חלק מהסיבובים שהגלאי הזה מרגיש, זה סיבובים בכלל של הגוף שלא קשורים במה שהמטרה עושה. ובגלל זה אין שום מצב שהטיל הזה יכול להירט טילים. זה הדבר השני, והדבר השלישי, אתה רואה, היום אני כבר רשמתי לי כדי שאני לא אתברבר. הדבר השלישי, זה בכלל הפתעה, אם אתה מסתכל על הפטנט המקורי של לוקהיד, אתה רואה שגלי החום מסתכלים ב-360 מעלות מסביב לגוף הטיל, כי הם רוצים לראות את כל העולם ב-360 מעלות, וקדימה כמובן, קדימה אבל ב-360 מעלות, בקונוס של 360 מעלות, בח2, מה שדוב רביב עשה, הוא ויתר על מישור אחד, וגלים האלה יש רק שני גלים שמסתכלים כאילו ימינה שמאלה או מעלה מטה, תלוי בכיוון הסיבוב של גוף הטיל, הוא רואה בעצם רק את חצי העולם, וכדי לראות את החצי השני, הוא צריך כל הזמן לגלגל את גוף הטיל, ולחפש גם בגלגול, אז לא מספיק שהוא צריך לחפש את המטרה על ידי תנועות של גוף הטיל, סיבובים של גוף הטיל, מה למטה ימינה שמאלה, בניחוש, חיפוש, הוא גם צריך לעשות אותו דבר בגלגול, והתשלובת הזאת היא גם אם הייתה לו הצבעה אפילו, אז אין שום מצב שיכול היה למצוא מטרות. ובגלל זה, בשלושת המקרים שהטיל הזה שוגר מבצעית, על טילי קרקע, קרקע סורים, שבעצם איראנים למעשה, שאחד מהם נחת ברמת אירביט בירדן, אחד מהם נחת בסביבות קיסריה, והשלישי כמעט הגיע לדימונה, בשלושת המקרים הטיל הזה לא עשה כלום, השמיד את עצמו אחרי 40 קילומטר ממשגר, שזה הטווח שלו. זה ח2. ח3,
שוב פעם, אין לו תקשורת עם העולם הקיצוני, ממריא אנכית, לא יכול, אין לו שום סיכוי למצוא את המטרה על ידי חיפוש עצמאי של ראש הביות. נוסף לכך, כשל שני, אין לו בקרת גלגול, הוא לא יכול לגלגל את עצמו, רכב ההרג אין לו בקרת גלגול, ואז גם אם הייתה לו הצבעה מהקרקע, ניהוג מהקרקע, הוא לא יודע את מצב, הוא לא מסוגל לבקר את מצב הגלגול שלו ביחס למצב לצירי כדור הארץ. זאת אומרת, הוא לא יודע מה up, down, right, left שלו, וגם לא יכול לבקר אותו בצירי כדור הארץ, ולכן גם אם הייתה לו הצבעה, הוא לא יכול, לא היה יכול ליישם אותה ולדעת איפה המטרה נמצאת בצירי הגוף שלו. כי הטיל, לא מספיק שאתה שולח לו את כיווני המטרה בצירי המקם הקרקעי, אתה חייב לתרגם לו את זה, או הוא חייב להיות מסוגל לתרגם לו את זה לצירי הגוף של עצמו. אז אלה שלושת הכשלים בשלושת הטילים שלנו. עכשיו, כל השאלות, אני אענה, בכוונה, אני עובר על זה בכוונה מהר כדי להשאיר מקום לשאלות. עכשיו, האייטם הבא, החשוב מאוד, שדיברנו עליו, אבל לא מספיק במפורט, וצריך לסכם אותו עכשיו, זה מהו בעצם איום הטילים הקונקרטי על ישראל. אוקיי? מהו איום הטילים הקונקרטי? אז איום הטילים הקונקרטי, וזה מה שאני מסביר לכל עם ישראל כבר מ-85-6, התחלתי לעבוד על טילים נגד טילים בליסטיים, אני הסברתי לכל עם ישראל שהאיום החדש הולך להיות איום כירורגי, כלומר דיוקים של מטרים עד סנטימטרים, מתמרן בכוחות עצמו ומתביית בכוחות עצמו. ב-85-6, שאני התחלתי לדבר על זה ועשיתי את האביב 10 שלי, מתוכנן נגד האיום הזה, אף אחד בעולם, לא היו בכלל טילים כאלה בעולם, ואף אחד לא האמין ולא חשב שיהיו טילים כאלה, אבל אצלי זה המובן מלאו, כי אני מסתכל בדרך כלל לפחות 30 שנה קדימה, אחרת אין טעם לעבוד. בחץ 3 למשל, כושר התמרון של החץ 2 הוא אפסי, ובחץ 3 הגדרנו את איום הייחוס, באה ראשת הפרויקט של חץ 3, קוראים לה אינבל קרייס, באה מהתעשייה ויועד לדיון, והכריזה שחץ 3, שהאיום הייחוס של חץ 3 לא מתמרן. וזהו, ועזבה את הדיון. הגיעה באיחור של חצי שעה, אמרה שני משפטים ועזבה את הדיון. מאחר ולמעשה חץ 3, המנהלת של חץ 3 הייתה זאת ששילמה לחברת הייעוץ שבה עבדתי, אירודן, בירבון מוגבל, מיסודו של דני חזנובסקי, זכרונו לברכה. למעשה דני היה משותק, חוץ מלהביע את העמדה שלו איפה שצריך, מה שעלה לו אחר כך בחייו, הוא לא יכול לעשות כלום. אז איום הייחוס של חץ 3 וגם של חץ 2 לא מתמרן, ואז יש לנו טילים, האיום האמיתי הוא כמו שאמרתי, טילים כירורגיים מתמרנים ומתבייתים. הטילים האלה יכולים לתמרן עשרות ג'י. אם אתה לא מסוגל לתמרן, אין לך שום סיכוי ליירט אותם. עכשיו, הדיוקים של הטילים האלה, כמו שאמרתי, בין סנטימטרים למטרים ספורים, הם יכולים לתמרן עד, לפי מה שכתוב בפרסומים של נחלת הכלל, אז הם יכולים להגיע עד 30 ג'י, שזה אף אחד מהטילים שלנו בכלל לא חולם, לא חלם אף פעם להגיע לדברים האלה, גם אם הוא היה עובד. ומה שהכי חשוב מהכל זה מה הסדק שלהם. הסדק שלהם בטילים הכירורגיים האלה הוא כמה עשרות אלפי טילים כאלה. ואני עוקב אחרי זה כבר מ-2006, הם התחילו להצטייד בפתח 110, שהיה טיל הכירורגי הראשון שהם עשו, כבר ב-2006. זה היה הכל פתוח ברשת והכל, ואני עוקב אחרי זה מאז ועד היום. וכל הסיפורים האלה על 300 אלף טילים וזה, זה הכל קשקוש אחד גדול. גם כל הסיפורים על שיפורי דיוקים והכל, גם קשקוש אחד גדול. כל מי שהיה צריך לדעת, החל מעמוס ידלין, שהיה ראש אמן עד 2010, הם ידעו הכל טוב מאוד, אז כבר היה להם את הטיל איסקנדר M לרוסים, שאיראן התחיל לצטייד בו ב-2009, והחיזבאללה התחיל לצטייד בו ב-2010, והיום הוא מיוצר ברישיון על ידי צפון קוריאה, שמ-2010 היא כבר צידה את ישראל בכמה עשרות אלפי טילים כאלה. לא, את ישראל, את החיזבאללה. את החיזבאללה, נכון.
והטיל הזה הוא טיל שמשייט, זה קונספט חדש שרוסיה הכניסה, שנקרא טיל שיוט בליסטי, שהוא טיל שבהתחלה הוא משייט בגובה 50 קילומטר, מונחה GPS, ומגובה 50 קילומטר, כשהוא רואה את המטרה מלמעלה, בסביבות המטרה, הוא נוחת עליה כמו ציפורי הטרף האלה שצוללות עליה, הוא צולל על המטרה, תוך הפעלת תמרוני הטעיה והתחמקות, עד 30 G תאוצות, ועם דיוקי ביות של ראש הדמעתי, אינפרה אדום, כמו בפיתון 5, כמו בחיצים, עם דיוקים של סנטימטרים ספורים, כמו בתמוז וכו', וכמובן שלאף אחד בעולם, כולל ישראל, אין מענה נגדו, בעולם אין מענה לשום טיל בליסטי היום, ובמיוחד לא לטילים המדויקים האלה. אגב, עוזי רובין, שהיה ראש מנהלת חומה, אמר בטלוויזיה, בריאיון לרוני דניאל, שאין הבדל מבחינת הקושי, אין שום הבדל בהירות של בין טילים, בין טילים כאילו מדויקים או הכירורגים, שאני קורא להם, ובין טילים סטטיסטיים. זה המילים שלו, ובמידה מסוימת הוא צודק. אם אתה יודע שיש לך טיל כירורגי שמיועד לפגוע בסנטימטרים במטרה מסוימת, אתה תשים את טילי הגנה שלך ליד המטרות, שאתה יודע שאלה עם הזה, ולא תמלא את כל הארץ בטילי הגנה, שיכול להיות שלא יהיה לך תקציב לזה. בשיטה שלי גם לא צריך למלא את כל הארץ במלק, אתה מגן רק מהגבולות, על ידי, אני אדבר על זה עוד מעט, ואו בשלוש נקודות, משלוש נקודות בארץ, שמגינות על כל המדינה. אז יש לנו את האיסקנדר M, אני כבר מדבר על איומים, כן, שזה האיום הכי רציני על ישראל, יורש קרבי של 600 קילו, אופציה לרשק גרעיני, משייט בגובה 50 קילומטר, GPS, ומתביית תוך הפעלת תמרוני הטעיה והתחמקות עד 30 G, על בסיס הדמעה אלקטרואופטית, אינפרה אדום. זה דוגמאות, יש להם עוד טילים, אבל אני נותן לכם את הדוגמאות הכי מאפיינות, הכי חשובות. השלישי זה זולפיקר, זולפיקר זה צאצא של טיל פתח 110-313, שהחיזבאללה התחילו להצטייד בהם כבר מ-2006, שים לב, כבר עם סיום לבנון 2, החיזבאללה התחילו להצטייד בטילים האלה, פתח 110, פתח 313, שזה טילים איראנים, כירורגיים, יש להם הגאי ניהוג, הטילים הראשונים בעולם, הבליסטים הראשונים בעולם, עם הגאי ניהוג, והתבייתות על ידי GPS, זה אומר שהדיוק שלהם הוא יכול להגיע עד 2 מטר, והזולפיקה, ויש להם ראש קרבי של 600 קילו, והטווחים שלהם הם 600 קילומטר, עשו להם צאצא לאחרונה, לא לאחרונה, לפני איזה 5 שנים, שנקרא זולפיקר. הזולפיקר זה טיל דומה בביצועים לפתח, אבל הטווח שלו הוא 750 קילומטר, שזה אומר מגבול סוריה-טורקיה בצפון, לסוריה ולטורקיה יש גבול משותף בצפון שהוא אופקי, הוא אופקי, הוא מגיע לים התיכון, והוא נמצא בצפון, ועד אילת בדרום, 750 קילומטר, הטווח של הטיל הזה, והוא גם כן מתמרן, יכול להגיע לתמרונים של עשרות G, ומונחה GPS, הוא מגיע לישראל במהירות של קרוב ל-3 מטר לשנייה, והדיוק שלו הוא מטרים ספורים. ראש הקרבי שלו זה ראש חנם אחוד, כמה מאות קילוגרם, אבל יש בהחלט מקום להשערה הריאליסטית, קו נטוי אולי פסימית, שיש לו אופציה לראש ביות גרעיני. עכשיו, ראש ביות גרעיני, האיראנים לא צריכים לפתח לבד. יש להם מספיק מדינות ידידותיות שיש להם ראשי ביושי קרב גרעיניים, יכולים לקבל את זה משם anytime. למשל, פקיסטן וצפון קוריאה. כך שכל הפאניקה הזאת עם הגרעין של איראן, זה הכל קשקוש אחד גדול, הם לא צריכים את זה. הבעיה עם כל הסיפור של איראן, זה לא הראשי ביות, זה לא הפצצות הגרעיניות, אלא זה אמצעי השיגור שלהם. וזה, זאת אומרת, הטילים. וזה מה שנתניהו פספס בכל הסיפור שלו עם טראמפ וגם עכשיו,
מה שכל המדינה הזאת פספסת, זה לא את עניין, זה העניין שמה שחשוב פה זה אמצעי השיגור, זה הטילים. ועל הטילים לא עשו שום הסכם עם איראן. עכשיו, ביבי פתאום התעורר, אבל זה כבר קצת גוטשפט. כי לאסור על מדינות בעולם לפתח טילים, אף אחד לא יכול, כי חצי העולם, חצי ממדינות העולם היום מפתחות טילים. אז זה מה שאמרנו לו, זולף עיקר, ואחרון אחרון אחרון, והכי פחות חביב מכולם, זה טיל שנקרא שיהאב 3. השיהאב 3 הזה, זה טיל איראני, לטווח של 1,600 עד 2,000 קילומטר, כלומר מכסה אותנו בקלי קלות, והוא מגיע אלינו במהירות של 4 קילומטר לשנייה, שים לב, 4,000 מטר לשנייה, יש עליו בין 3-5 ראשי נפץ מתפצלים, שים לב לכל מילה, ראשי נפץ מתפצלים שלאף אחד בעולם אין מענה נגד הדבר הזה, ובזמנו הייתה אמנה בינלאומית שאוסרת לפתח טילים כאלה, אבל הרוסים הפרו אותה מזמן, ובעקבותיהם איראן לא חתומה על שום אמנה וכו'. וגם כנראה לצפון קוריאה יש טילים מתפצלים. המשקל הכולל של כל ראש הנפץ שלו הוא בין 700 ל-1000 קילוגרם, אבל כשנדבר על ראש גרעיני, אז אין משמעות למשקל הפיזי, כמובן. וזה איום מאוד רציני. עכשיו, האיום הרביעי שאני רוצה לדבר עליו בקצרה, וכמובן שכל הטילים שדיברתי עליהם קודם, הם חסרי ישע, טוטלית חסרי ישע נגד הזה. עכשיו, אני רוצה לציין עוד משהו שמדברים עליו הזה נכון הרבה מאוד, ואפילו עובדים עליו כבר בארץ, שזה הלייזר. בזמנו, נורטרופ הציע לנו לייזר כימי רב עוצמה של 100, של 1 מגוואט, של מיליון וואט, שכבר לפני 40 שנה הם גמרו לפתח אותו, ואף אחד בעולם לא רוצה לקנות אותו, ואנחנו, אני בזמנו הייתי ועדה בין תעשייתית, בסביבות 87-8, שבדקנו את הלייזר בין שאר היומי, הפתרונות, ושללנו אותו מכל וכל, מסדרת סיבות שכתבתי עליהן בקיר פייסבוק שלי, כולם מוזמנים לקרוא עליו, כתבתי עליו כמה וכמה פוסטים, שמסבירים מדוע לא יכול לעבוד. עכשיו בארץ קיבלו את המסקנות של הוועדה הזאת, אבל הייתה השתוללות מאוד גדולה של גוף שנקרא עמותת מגן לעורף, שעשתה כאן לובי רצחני, כל הזמן עושה המון רעש בנושא הזה, וגייסו דעת קהל די גדולה, אנשים שלא מבינים כלום בפיזיקה ולא בלייזרים ולא בשום דבר. ואנשים כנראה עם נקודות לחץ, שיש להם נגישה לנקודות לחץ בממשלה, והחליטו לאחרונה, לפני שנה, לפתח כאן לייזר חשמלי. עכשיו, הלייזר החשמלי שמפתחים פה, האספקט שלו הוא של עשירית, האספקט של הסקייגארד, של נורטון. 100 קילוואט בסך הכל. עכשיו, לייזר של 100 קילוואט, לפי ניתוחים של בחור בשם יוסי ארזי, שהיה מנהל של אותה עמותת מגן לעורף, וגם בין מקימיה, הוא קבע שהטווח של לייזר, של 100 קיל... מהדברים שלו, מהניתוחים שלו ומהדיבורים שלו, הוא דיבר על הלייזר של מגוואט. הלייזר של מגוואט, הטווח שהוא הקצה לו, שעוד הוא דיבר עליו, היה 10 קילומטר. 100 קילוואט זה עשירית מ-1 מגוואט, כלומר, לפי יוסי ארזי, הטווח של... אז אני נותן לו, הטווח היה צריך להיות קילומטר, אבל אני נותן לו 5 קילומטר. אבל יוסי ארזי טען שהאלומת הקרן, אלומת, המוקד של אלומת הלייזר, כדי ליזם את הרשק של המטרה, הוא חייב לשהות על הרשק של המטרה ברציפות 4 שניות. לייזר של מגוואט אחד, של מיליון וואט. מכאן, בפיזיקה הכי פשוטה בעולם, יוצא של לייזר של 100 קילוואט, שזה עשירית ממגוואט, הוא חייב לשהות על הראש הקרבי של הטיל הזה, 40 שניות לפחות ברציפות. עכשיו שים לב, טיל שמגיע אלינו מעזה, נניח לאשדוד, רקטה, קסאם או גראד, שמגיעים מעזה לאשדוד, הם מגיעים לאשדוד במהירות של 600 מטר לשנייה. אם הטווח של הלייזר הזה הוא 5 קילומטר,
אז האיום עובר את הטווח הזה בערך בשמונה שניות. איפה 40 שניות שזקוקה, שנדרשים ללזר לראות אותו? זאת אומרת, זה קשקוש אחד גדול, ואין שום סיכוי. אני טוען כל הזמן שגם ללזר של אחד מגה ואת אין שום סיכוי ליירד טילים, ועשיתי על זה אין ספור ניתוחים, אמנם נורא פשוטים, בקיר שלי כל אחד יכול לקרוא אותם, אבל אם האחד מגה ואת הזה לא יכול ליירד טילים ורקטות, אז קל וחומר, גם ה-100 קילו ואת שהיום עובדים עליו במיליארדי דולרים, ברפאל ובתעשייה האווירית, והכריזו שב-24 הוא יהיה מבצעי. בסדר, ב-24 הוא יהיה מבצעי כמו שאני יהיה מבצעי, כי אתמול בדיוק, בני ראשון, אני חגגתי יום הולדת 80, אז אני לא יודע אם אני אהיה ב-24 כדי לראות את הברוך, אבל גם אם אני לא אהיה, אז כולכם תראו את הברוך הזה, את הבלוף הזה. אז זה אשר ללייזר החשמלי. עכשיו, מה קורה עם המערכת פעמון 3 שלי? רגע. בוא נעשה פה הפסקה ונתחיל, אני אסגור את ההקלטה, ובנושא של פעמון 3 נתחיל הסרטון חדש. רגע, אתה לא רוצה לשאול את השאלות לגבי הטילים שלנו? רגע, זה בסוף אמרת. אין לי למעשה שאלות רציניות. תראה, לגבי מה שדיברת עד עכשיו, יש שאלה אחת, לא שלי, אלא שאלה שעולה בכל התגובות של השיחות שאלינו, וזה, שאתה צריך להסביר את זה. הם טוענים איך יכול מוטי שפר לטעון שהכיפת ברזל לא עובדת, כשכל העם ראה את הקולות, אני מדגיש, העם ראה את הקולות, וכולם ראו שיש כמה עשרות אלפים של לייזרים שהם מפוצצים עשרות אלפים או אלפים של טילים ורקטות שיורים טוב, בסדר, אני כבר הסברתי את זה כמה פעמים בזה, אבל אני אחזור על ההסבר. בקיצור. עכשיו? כן, בקיצור, ונסגור את זה ונלך לפעמון. תראה, קודם כל צריך להיות דבר אחד ברור. איש בעולם לא ראה ולא הראה רקטה שיורתה על ידי כיפת ברזל. נאדה. אין דבר כזה, אף אחד לא ראה. אוקיי? אף אחד לא בא והראה רקטה שהגיעה לקרקע ויש עליה סימנים של רסיסים חודרים מהראש הקרבי של הכיפת ברזל, שזה התנאי, אם אתה זוכר בפורום אלפרדו, קם אחד מרפאל ואמר שהיירוט המוצלח, הליבה רפאל, הוא ייזום רשק הרקטה על ידי רשק הכיפת ברזל, וזה אומר שאנחנו חייבים לראות בשרידי הרקטה המיורטת במרכאות, חורים של רסיסים של כיפת ברזל. עכשיו, אף אחד לא ראה כזה דבר, שוב בשומר החומות, מה שחיל האוויר עשו, לקחו צינור או שניים של, בקוטר של, של גרד, או של כיפת ברזל, שזה כמעט אותו קוטר, שמו אותו ליד ראש קרבי של פיתון 5, נקבו בו כמה חורים, וזרקו צינור אחד כזה עם הליקופטר באיזה חצר של איזה בית בדרום. וזה הכל קשקוש. כי לכיפת ברזל בכלל אין ראש ביות קרבי, אין לו בכלל רסיסים. זה אני הוכחתי בצילומים של מצלמה מהירה, הוכחתי על הקיר שלי. אז הכל קשקוש. אף אחד לא ראה גם בשמיים, כשאתה מסתכל בשמיים, אף אחד לא ראה מפגש ולא הראה, לא בצילומים ולא בשום דבר ולא בסרטים. לא ראו, אף אחד לא הראה מפגש בין רקטה לכיפה. איזה בחור צ'ק מהדרום, שכחתי איך קוראים לו, הביא צילומים שנעשו בתוכנת עריכה, שנקראת פיקסיו, איי פיקסיו, משהו כזה, שבה אתה לוקח עצמים, מזיז אותם ממקום למקום, מדביק אותם וכל זה, והוא הראה כאילו שיש פגישה בין כיפה לרקטה. אני הוכחתי שהצילום הזה הוא פייק, הוא עריכה, שלא לא, לא היה קשה להוכיח, אבל זה נגמר. מאז ועד היום, למעשה מ-2011 ועד היום, אף אחד לא ראה בשום סרט, וגם כמובן לא בעין בלתי מזוינת, כיפה שמיירטת, שנפגשת עם רקטה ומפוצצת אותה. לא, אין דבר כזה. עכשיו, אשר לכמויות שדיברת עליהן, קודם כל לא מדובר על עשרות אלפים. הכי הרבה שהיו לנו רקטות זה קרוב ל-8,000 בלבנון 2, שכמובן אז אף אחד לא יורתה, ואחוז הנפגעים לרקטה בלבנון 2, שים לב, היה 0.5%. 44 הרוגים מרקטות לחלק ל-8,000 או ל-7,800, שזה 0.5% בערך.
בכל המבצעים הממוצע, בכל המבצעים שהוא אחר כך, שהייתה כבר כיפת ברזל, הממוצע של הרוגים לרקטה הוא 3%, שזה פי שיש יותר. אבל זה הייתה ירד ביניים. עכשיו, מה שדובר צהל עושה, וזה אני כבר הסברתי, מה שדובר צהל עושה, הוא משקר לנו באשר למספר הרקטות המשוגרות עלינו. בעמוד ענן, אני ספרתי אישית עם כל הרפשצים, בכל הדרום, שנורו עלינו בסביבות ה-10 רקטות בלבד, give or take רקטה או שתיים, 10 רקטות. דובר צהל באמצעות עוזי רובין, הודיעו לעם ישראל יותר מפעם אחת, ששיגרו עלינו בעמוד ענן 1,660 רקטות, והחמאס אישר את זה. כי החמאס הם לא מטומטמים, רק בישראל הם מטומטמים. החמאס, אם היה אומר שהגענו לכם רק 10 רקטות, וגם אותם לא הרעתנו, היה מדליק פה את כל האורות האדומים, היו מעיפים את דני גול וזה, והיו לוקחים את מודי שפר, שיעשה פתרון יותר טוב. ולמה החמאס צריכים את זה? אז החמאס אישרו את זה. אבל זה היה המצב, 10 רקטות, אוקיי? בעמוד ענן, סליחה, בצוק איתן, שיגרו על ישראל, לפי דוח פיקוד העורף שאני ראיתי, דוח פיקוד העורף, שכתב אותו שימוני, איתמר שימוני, שהיום הוא בבית סוהר, בגלל מה שהוא עשה בצוק איתן, הוא היה ראש עיריית אשקלון, והוא שם את עצמו, הכניס את עצמו כנציג גבוה בחמל של פיקוד העורף הכלל ארצי שהיה באשקלון. ובצוק איתן יותר מחצי רקטות נפלו באשקלון, שים לב. עכשיו הוא כתב דוח, איתמר, שממנו יוצא שסך כל הרקטות ששגרו על ישראל בצוק איתן היה כ-400 רקטות. ולא 4,000-5,000, כמו שהאלמוז הזה, השקרן דוץ אלמוז אמר, אוקיי? 400 רקטות. עכשיו, מ-400 רקטות האלה נהרגו עוד 4 אנשים. סך הכל, עמוד ענן פלוס צוק איתן, נהרגו לנו 13 אנשים, 4 או 5, 13 אנשים, מכ-400 רקטות, שזה כמה? 3%. אוקיי? וכן הלאה וכן הלאה. מה הדובר צהל עושה? הוא משקר לנו. כל הטילים האלה שאנחנו רואים, כל התמונות האלה שאנחנו רואים, אנחנו רואים רקטות, יוצאות, יוצאות מעזה, הרקטות האלה, אם אתה יודע מאיפה הן יוצאות פחות או יותר, שזה כ-4 קילומטר בתוך עזה מהגבול, הן עולות בערך ב-45 מעלות כדי להגיע לטווח מרבי. אז זה אומר שהן מגיעות מעל המשגרים של כיפות ברזל, הן מגיעות שהן כבר בגובה של בערך 3-4 קילומטר. בעוד הכיפת ברזל לא יכולה לעלות יותר מ-300 מטר. זאת אומרת, כל הסרטים האלה, זאת אומרת, אתה רואה את הרקטות ואתה רואה את הכיפות, אבל זה ברור שאין שם שום יירוט ולא יכול להיות. אתה גם רואה את הכיפות ברזל משתוללות, טסות בכל מיני כיוונים אקראיים. הכיוונים שלהם, כיווני התמרות שלהם, מתוכנתים מראש על קו הייצור בכפל. זה הכל בלוף גשפטן אחד גדול. על זה עלה עיתונאי אוסטרלי, שפרסם בראשונה את התמונות האלה, בשוב ובנים וכו'. לא, בשומר החומות. אז עכשיו, זה בלוף ראשון. כלומר, הגזמה של סדרי גודל במספר הרקטות המשוגרות. הבלוף, הצד השני של הבלוף, מטבע הבלוף הזה, זה שהם לא מדווחים לך על כל הרקטות שנופלות בשטחים פתוחים ולא גורמות לנזק. וזה רוב הרקטות שנופלות לא גורמות לנזק. אוקיי? נופלות על כביש באמצע השכונה, סורטות איזה עץ או שניים, עושות שריטה באיזה מכונית, לא גורמות לנזק, לא משולמים עליהם פיצויים, ואפשר להסתיר את הקיום שלהם, כל תושבי הדרום שם מקבלים הון תועפות כדי לסתום את הפה, ומאיימים עליהם באיומים, והם סותמים את הפה, ואז דובר צהל יכול לבוא ולהגיד שיורטו 10 או 15 רקטות שהיו מיועדות, או כמה, או אני לא יודע מה, 1,000 אפילו, שהיו מיועדות לשטחים סגורים, אוקיי? זה הבלוף, הצד השני של הבלוף, וככה הם מגיעים ל-95%, לפעמים אפילו ל-100%, אוקיי? זה המצב, זה הסיפור, זה הכל. טוב, בואו נסגור את ההקלטה, נתת תשובה, ואנחנו נעשה הקלטה הבאה, עכשיו הנושא של הפעמון והפתרונות שאתה מציע. נכון. אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם? לחצו שיתוף. פרטים נוספים לרכישת ספרים בכותרת. להתראות בסרט הבא.